טבלה מאוד מעניינת, כמובן מתייחסת לשלושת השבועות בין המצרים, שאנחנו מתחילים אותם למעשה, ימים אלה. כל המעניין ביותר, ההופעה של בין המצרים, לא יכול להופיע במילה אחת, הרבה אותיות, אבל הפגישה הכי טובה של בין המצרים מופיעה כאן, בספר הדברים שזה כנגד האלף שלנו, מאוד מעניין, ורק בכמה פרקים, בעצם מג' עד י' כן? כל המעניין כמובן, ההופעה והמילים, ומה מייחד את הטבלה הזאת. צריך לדעת, וידוע מפורסם, שיהיו זין, לפי מה שהנביא אומר, ומפורסם, הרי הקדוש, שי"ז בתמוז לעתיד לבוא יהפך ליום טוב, כמו כן תשעה באב. ידוע מפורסם השערי אומר שבעצם הימים האלה י"ז יהיה חג ותשעה באב מבחינת חול המועד, ממש 22 ימים תשעה באב, כנגד 22 אותיות, כנגד 22 ימי הפורענות בין המצרים, יהיו לנו חגים, חול המועד, ששון ושמחה, כפי שכתוב. אבל בשביל זה כנראה צריך תנאים, צריך לעשות תשובה, צריך לשמור את המצוות. כל המעניין ביותר ההופעה פה, שמתייחסת לשנה שלנו, מלמד אותנו על שליח, תהליך באמת שיהיה, מתשפ"ב, שנת שמיטה כמובן, משמעותית ביותר, שנה שאנו מובטחים, מצי שביעית משיח בא, כפי שהגמרא אומרת בסנהדרין, צדיק זין, בכל זאת, לא ספק, השנה הזאת, תשפ"ב, יכולה להיות שנה של פדיון וברכה. בכל זאת, המעניין ביותר, מה שמופיע פה בהקבלה, גם הקבלה מאוד לא פשוט, יכול מופיע אמונה, כמובן שהאמונה, כפי שחז"ל אומרים, בזכותה יצאו ישראל מצרים, אמונה בזכותה נצא מהגלות הזו של הערב רב, אדום וישמעאל, וכמובן אמונה שתהיה בזכות שמירת המצוות, כפי שהפסוק אומר, שמור מצוותה, משפטה, וחוקותיו, אשר אנוכי מצווך היום, לא חושבים כן, זה רק בגלות, לא, היום צריך לשמור אותם, אם רוצים שיהיה שלום, ברכה. בכל זאת, מי המשיח מופיע פה? בן ישי. בן ישי מופיע פה, ואם בן ישי יבוא אליהו כמובן. אליהו, מה שנצטרך זה, מה שצריכים זה אמונה, שמירת המצוות, גם פה שמור את כל מצוותיי, כל הימים, למה ניתב להם, כן? זו הבטחה, שאם שומרים את כל המצוות, לא עושים מה שנוח, אלא את הכל, שמירת השבת והכל, צניעות וזהו, אז זוכים כמובן לברכה. בכל זאת, עוד תנאי חשוב מופיע פה בעצם דילוג די קטן, תפילה. כן, תפילה, אמונה, שמירת המצוות, היא אהובה. כמובן לגאולה. אם כן, כפי שאמרנו, השבועות האלה, שבועות שמסוגלות למשיח, לברכה, לישועה, ולבן ישי, כן, המשיח בן ישי, והתנאים, אמונה, תפילה, שמירת המצוות, כן, חודש תמוז, כתוב בספרים שתמוז גימטרי מלך המשיח, נו, אולי נזכה באמת. בכל זאת, כפי שמענו, טבלה משמעותית, מופיעה בכמה פרקים בספר דברים שלפי הגאון מווילנה הוא כנגד האלף שלנו. כן, באמת, פסוקים מעניינים, לא הבאנו את כולם, אבל אפשר לראות הרבה פסוקים ש... מלמדים על החשיבות של שמירת המצוות כדי לזכות בגאולה. וזו בעצם התקווה
שנת שמיטה, דוד רב חיים קניבסקי רצה להבטיח שבסוף שמיטה נזכה לגאולה, כפי שהתורה אומרת. אבל כל זה, כמובן, כנראה בתנאים, שמירת המצוות, אמונה, תפילה. אם כן, ייתן השם באמת שנזכה לשמור את המצוות, המשפטים, והשמירה של המצוות, המצוות, עשייתם, יתבוא לנו את שהשם יבטיח, ושאמר השם לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. ממש ההבטחה שהקדוש ברוך הוא שמור את הברית, אבל מה שמופיע פה, והיה עקב תשמעון, ידוע שנון מוסיפה ל-50 שרי בינה, אבל אם תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, אז שמר השם, אלוקיך לך את הברית ואת החסד, שנשבע לאבותיך. בכל זאת, הרבה פסוקים מאוד משמעותיים, וכולם מלמדים שהברכות לישראל, הם יהיו בזכות שמירת המצוות, ואכלת ושבעת, בתים טובים תבנה וישבת בהם, לא צריך לפנות אותם. כן, לצערנו, רואים כבר מתחיל קורה, נותנים מתנות לביידן, כן? כן? בכל זאת, התקווה היא שנחזק את האמונה, את התפילה, את שמירת המצוות, ואז בין המסרים יהפוך באמת לימים טובים.